50 שנה למלחמת ששת הימים, יומן מלחמה, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל, אלו אירועי היום השני במלחמת ששת הימים. היום ב-2 לפנות בוקר החלו קרבות קשים באזור ירושלים, לטרון, מוזיאון רוקפלר, גבעת התחמושת והר הצופים. חטיבת קרייתי בסיוע כוחות שריון הצליחו לכבוש את לטרון, ועל חטיבת הצנחנים הוטלה המשימה לפרוץ את קו ההגנה הירדני בצפון ירושלים. בגבעת התחמושת התנהל קרב עקוב מדם. צהל הפגיז את האזור בעירי על מנת לפנות את הדרך להסתערות רגלית של חטיבת הצנחנים אל המתחם המבוצר. תוך כדי הפעולה נהרגו 37 לוחמי צהל, 71 לוחמי הליגיון הירדני, בקרב צמוד פנים אל פנים. הקרב הסתיים בכיבוש ישראלי, וכעת גבעת התחמושת בידינו. אני רואה תמרות אשן גם מאחורי גבות של מרחק יותר גדול. ברגע זה פגיעה ישירה בגבעה הצרפתית, שאותה אנחנו רואים ממש בבירור. הפגיעות הישירות של המרגמות הישראליות, אופה, עוד פגיעה להבה של אש, תמרות אשן שחורות. במהלך הבוקר התקיימו ישיבות המטה הכללי בהשתתפות שר הביטחון משה דיין, כדי לתכנן את מהלך הלחימה בעקבות ההתערבות האפשרית של ברית המועצות, שעלולה לדרוש הפסקת אש. הממשלה אישרה את השלמת כיבוש הגדה המערבית, אך נכון לעכשיו נמנעים מכניסה לעיר העתיקה בירושלים ומשאירים אותה מחותרת. בדרום הארץ אישר שר הביטחון לכבוש את עזה, והכוחות מתקדמים לעבר התעלה. הרמטכ"ל יצחק רבין ירד לפיקוד הדרום. שני הצירים פתוחים, ואנחנו מתקדמים מהר קדימה. למעלה, אצל גרנית, הציר נפתח והוא מתקדם לטלגרף. כיוון שהעניין מתחיל להתמוטט, תתקדם רק אם תוכל, ללא התנגשות רצינית. עד כאן, עבור. כוחות שריון המשיכו היום בלחימה בסיני ופינוי צירים מרכזיים. האוגדה בפיקודו של האלוף ישראל טל מתקדמת מערבה לעבר קנטרה ודרומה לכיוון ביר לחפן וג'בל ליבני. כך נשמעו הכוחות בשטח. מצרים התגלו לפתע מאחורינו בכביש. הם כנראה נעו ובטעות חשבו שהציר פתוח לתנועה. עכשיו זחלמים וגם הטנקים פותחים עליהם אש. החיילים המצרים מתפרסים לאורך בסדר. בשטח המדברי. מעניין שהם לא תפקים מחסה. אחורה, כאן משמאלי, מעבר למערך שלנו, 4 טנקים, 5 טנקים בוערים. רבותיי, זהו מחסה מרחיב. טנק נוסף נפגע, 6 טנקים בוערים. זהו סיוע של מטוסי חיל האוויר שלנו, בצירוף עם כוחות הסנטוריונים. ב4 אחר הצהריים אישר הרמטכ"ל את כיבוש שארם א-שייח בוועדת השרים לענייני ביטחון. בשעה זו כבשה חטיבת ירושלים את שכונת אבו תור. נכון לערב זה, שר הביטחון משה דיין אוסר על פעולה צבאית בחזית הצפון ועל התקדמות מעבר לגבול הבינלאומי. צהל שולט כעת ברוב הנקודות המרכזיות בגדה המערבית. כך מסכם היום האלוף במילואים חיים הרצו במסגרת הפרשנות היומית שלו את היום השני למלחמה. תם ונשלם היום השני של הקרבות, ודומני כי כבר נשברו כל השיאים העולמיים בצורה המזהירה והמושלמת ביותר. חיל האוויר שלנו יצר מצב עליו חולם לבטח כל מצביא בחלומותיו. מערכת סיני שנכנסה להיסטוריה כמערכה מהירה נראית כמעט כאיטית לעומת ההישגים של מערכה זו. עברנו בסך הכל 36 שעות מאז שעת השין, מאז החלה התוקפנות המצרית, והנה כוחותינו יושבים עמוק בתוך שטח האויב. הערבים כל הזמן הבטיחו לנו בליץ. הם לא הצליחו לקיים את הבטחתם, ובמקום זה צהל הדגים בפניהם את הטכניקה. בדרום גרמנו לאויב עבדות בשריון, ואני תקווה כי הפעם עם עליונות אווירית מוחלטת, נצליח למנוע את נסיגת עוצבות השריון של האויב לתעלה כמנהגם, ונצליח להשמיד את כוחה המזוין של מצרים אחת ולתמיד, לטובת שלום האזור ושלום העולם. ירדן היא אשר הביאה את המלחמה ממש לפתח חלק ניכר של הבתים ביישוב,
יותר מאשר כל גורם אחר. וכעת הבהוב פגזי המרגמות וטרטור הנשק הקל ממלאים את חלל האווירה של ירושלים. שעון ההיסטוריה מתקדם, וכולנו חיים אותו. דורות של יהודים משך אלפים בשנים יחשבו עלינו, על קומץ קטן ומובחר זה של יהודים במדינת ישראל, אשר חיו וגם יצרו את הרגעים הרוויי המשמעות ההיסטורית האלה עבור עם ישראל. 50 שנה למלחמת ששת הימים, מה שקרה היום לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי, כתבה נעמי שלב, עורכת טלי ליפקין שחק, ייעוץ מדעי הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.